לא חיים. ברור, מי לא רוצה להתלבש צנוע? זה הכי יפה בעולם. פשוט זה קשה. זה קשה, אבל עם הזמן, בורא עולם ייתן לנו, יחזק אותנו יותר, ונתקרב לאט לאט. אסור לשפוט אף אחד. הדת עושה לי הכי טוב, בלי הדת אני לא נמצאת. הדת, התפילה, עושה לי הכי טוב בעולם. ההודעה, התודה. התודה על הקיים, התודה על מה שיש, התודה על מה שאתה נותן, על הפרנסה שאתה נותן, על ברמה ש... כשהוצאתי רישיון, לאחרים זה ייראה כמובן מאליו. כאילו הנה וזה, ההורים עזרו וזה, והנה הוא הוציא רישיון, והיא הוציאה רישיון, והתקבלתי לאוניברסיטה, ומצאתי עבודה טובה עם שכר טוב. בשבילי זה לא מובן מאליו, שיש עבודה טובה, שהוצאתי רישיון, שנגיד התקבלתי ללימודים. בשבילי זה לא מובן, בשבילי זה ברמה של דמעות להשם ותודה. זה הרמה, כאילו אתם מבינים? רגע. בכללי, לא איזה לימודים, בכללי אני אומרת לכם. זה הרמה של התודה. של ה... אני גם בן אדם פשוט, כאילו... אני חיה גם בפשטות. זה הכי טוב. אני מאזור המרכז. אני לא אומרת מאיפה אני מאזור המרכז. בעזרת השם גם. לא קוראים לי עדן, אודי די. קוראים לי לינוי. בגלל הסביבה שלך, את חושבת שמצביעים. מה זאת אומרת ליאור? למה? לא הבנתי. כשאתה חי באמונה, אתה חי בלי פחד. למה הרבה היום אנשים צריכים את הסמים לשמוח, צריכים את המסיבות להרים את עצמם, צריכים את כל החרה, כי הם מפחדים, הם לא מאמינים מספיק, הם לא מאושרים. ברגע שאתה משליך הכל, זאת אומרת, יש לך צרה. הרכב עשה תאונה, הרכב צריך ללכת למוסך, חסר לך כסף. אין, אני לא יודעת איך להסביר לכם את זה, אבל בדברים הקטנים הוא עוזר. ברגע שאתה משליך את זה עליו, הוא עוזר. וקרו המון המון מצבים, לי אישית ספציפית, בגיל יותר צעיר וזה, קרו מצבים, שפתאום איזה משהו התקלקל, פתאום ההוא לא נראה, פתאום אתה אומר, וואי, איך אני אסתדר? כאילו, איך, מה אני עושה עכשיו? איך אני מסתדר עכשיו עוד שבוע, שבועיים? איך אני מסתדר פה? איך אני הולך לעבודה? איך אני הולך לפה? באמא, מהמקום הכי אמיתי אני אומרת לכם, הוא סידר הכל. הוא סידר את זה בהפוכה, שאם אתה מספיק חכם אתה תראה את זה, את ההשגחה שלו. אם אתה טיפש אתה תגיד, הסתדר סבבה, אני הסתדרתי לבד. לא, אתה הסתדרת לבד, הוא סידר אותך. הבנתם? אין, אבל זה רק אמונה, זה רק מי שמאמין הוא... אין, זה לא, אני לא יכולה להסביר את זה למישהו שהוא לא, הוא לא מבין. בוקר טוב. מרצה? די עדי. השם עוזר בהכל. נותן הכל ועוזר בהכל. תודה, סגי. איזה שאלות יש להם על החבר כזה, על החבר כזה, מה זה? על ההיסטור. ג'וש פנקל, לא יודעת איך קוראים לך, שהשם יברך אותך. אני לא יודעת מה זה תיעודי מהמדע. ומדע הוא לא מעל אמונה ולא בטיח. בסדר? אני לא מעוניינת להקשיב בזה. אומרים שמי שמפשפש יותר מדי ומחפש יותר מדי, הוא ימצא תשובות. ובאמונה, כמו שהיא נקראת, אמונה. זה נקרא להאמין. ולא לחפש תשובות של למה, איך, מתי, כיצד, איפה הוא. אנחנו לא שואלים את זה. אנחנו פשוט מאמינים.
אל תתעצבני, זה לא בקטע. לא, חליל, אני לא מתעצבנת. אם אני מאמין שאני אהיה עשיר, אני רק מאמין. לא. אתה מאמין שאתה תהיה עשיר, אם אתה תחשוב חיובי ותאמין, אתה תשיג את זה. אני לא יודעת אם תהיה עשיר גדול, אבל אתה תרוויח טוב. אם תעמוד על שלך, אם תשקיע בעצמך. זה כמו עכשיו שמישהו רוצה לעשות, רוצה להתקבל לאיזה עבודה מסוימת, אבל חסר לו לימודים וחסר לו השכלה, או מישהו רוצה לעשות דיאטה. זה לא רק וספוקוס, אוקיי, אני אאמין שאני אהיה רזה, טוב, אני אאמין שאני אהיה רופאה. לא, תעשה, תעשה, תצליח. בדיוק, אמונה במחשבה, את זאת מציאות? תודה רבה, אלי. תהיה לך שנה מבורכת. בן אדם יכול להרוויח 35 בחודש, אולי יספיק לו, הכל תלוי בהתנהלות. לא צריך להרוויח לא 30 בחודש ולא 40 בחודש. מספיק לבן אדם ממוצע להרוויח 8,000 שקל, 10,000 שקל בחודש, זה מספיק. זהו, לא צריך יותר מדי. אנשים אוהבים לחיות היום מעל הפופיק. רוצים את זה ורוצים את זה ורוצים את זה. שמעתי שיעור תורה של הרב שאומר, יש לך בגד אחד בארון. בגד אחד בארון יש לך, מספיק. מספיק, למה את מחפשת עוד? ולקנות את זה ולקנות את זה, בשביל מה? לחתונה היא סמלה בצבע כתום, לחתונה היא סמלה בצבע צהוב. אתם מבינים? עכשיו, אני לא אומרת לכם שאני לא עושה את זה. אני בעצמי קונה המון בגדים, אני בעצמי מתה על אירועים, אני בעצמי כזאת. אבל הלוואי שאני אוכל לדבוק באמת בקו מחשבה הזה, כי זה הכי נכון. אני לא גורו ואני עובדת, ואל תגיד לי מה אני עושה עם החיים שלי, כי אתה לא מכיר אותי. בוקר טוב, שמואל. נכון, הנה, אני נגיד הפסקתי לאכול בחוץ. גם ממקום שכרגע יש לי דברים יותר חשובים, אוקיי? להשקיע בהם את הכסף שלי, וגם ממקום שיותר טריות, יותר בריאות, מאשר לאכול כל הזמן בחוץ. אפשר מדי פעם לאכול בחוץ. סבבה, זה זורם. אבל במה לא טרי ולא טוב, אז עדיף להכין בבית. אדומה לריטה, אוקיי. אמן, שמואל, שחתום אותך לבריאות הנפש והגוף, שבו העולם מברך אותך בכל הברכות ושיגשים את כל משאלות לבך.